טוב, בחסד השם יתברך עלינו, אנחנו כבר אוטוטו נכנסים לפורים. אז נכנסנו כבר השבוע לחודש אדר, ראש חודש יש לו מעלה גדולה, כמו שפוסק מרן סימן תף יוטט, עשו סעודה גדולה בראש חודש. את ראש חודש אנחנו קיבלנו כמובן בזכות האבות הקדושים, כך כותב הטור, סימן תף יוט זין, את פסח קיבלנו בזכות אברהם, את שבועות בזכות יצחק, ואת סוכות בזכות יעקב אבינו. 12 ראשי חודשים, כנגד 12 השבטים, ראובן, שמעון, לוי, יהודה, יששכר, זבולון, דן, נפתלי, גד, אשר, יוסף ובנימין. וחודש אדר, כמובן זה אחד מהראשי חודשים, צריך להיות שמח בחודש אדר, ולאו דווקא בראש חודש עצמו, אלא כל החודש כולו. לא אמר, אומרת הגמרא, שמה במסכת תענית, בדף כ"ט עמוד א', שתי שורות מהסוף. אמר רב יהודה, אמר רב שמואל בר שילת, משנכנס אדר מרבים בשמחה. והוא לא אמר משמגיע פורים מרבים בשמחה, אלא משנכנס אדר מרבים בשמחה. דהיינו, רב שמואל בר שילת בא ללמד אותי שיש אהרה ושמחה גדולה בכל החודש כולו, לאו דווקא בפורים. אני הייתי אומר משמגיע פורים מרבים בשמחה, כמה שמלן משנכנס אדר מרבים בשמחה. כל החודש הזה יש בו איזה אהרה גדולה, ואדם כמובן צריך לשמוח. רב שמואל בר שילת הזה היה צאצא המן הרשע, כמו שלמדנו בגיטין דף נ"ז עמוד ב', הגמרא אומרת שמה מבני בניו של המן לימדו תורה בבני ברק, והמפרשים כתבו מי זה? זה רב שמואל בר שילת. שילת, כותב הרמ"ק, שיוויתי השם לנגדי תמיד ראשי תיבות שילת, שהוא היה ירא שמיים גדול בתכלית. רב שמואל בר שילת היה מלמד תינוקות, כמו שלמדנו עליו בבבא בתרא בדף ח', היה מלמד תינוקות, והוא בעצמו אומר משנכנס אדר מרבים בשמחה. רב שמואל בר שילת בעצמו צאצא המן הרשע, מפה למדנו שמקבלים גרים מעמלק, משנכנס אדר מרבים בשמחה, ומשנכנס אב ממעטים בשמחה. אני לא רוצה לחזור על דברים שכבר אמרתי בעבר, אבל רק נדקדק ונחדד את זה, ומיד ניכנס לשיעור שלנו היום, שאדם חייב תמיד להיות בשמחה. זה לא חידוש לחודש אדר. אדם צריך לשמוח תמיד, בפרט אם הוא עוסק במצוות. כך כותב הרמב״ם, הלכות סוכה ולולב, בפרק ח' הלכת ט"ו. כותב הרמב״ם, שעיקר העיקרים בעבודת השם, שישמח האדם בעבודת השם. המצוות הם רק איך היא תמצי לרעותה דליבה. הגמרא לומדת סנהדרין צדיק ח', רחמנא ליבה אביי. הקדוש ברוך הוא רוצה את שמחת הלב, את הדבקות שלך. את האהבה שלך, את הרצון שלך להידבק בו, זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה, ואת זה אפשר לעשות רק אם הוא ייתן לנו איזה פקודות, ואנחנו כעבד לפני רבו עושים את זה בשמחה, בטוב לבב, באהבת השם, בדבקות, בכוונה, אז ממילא זה הדבר הנרצה. עיקר העיקרים זה השמחה בעבודת השם, כך כותב הרמב״ם, ומוסיף שם הרמב״ם, ואם לא ישמח ראוי להיפרע ממנו, שנאמר תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה ובטוב לבב מרוב כל. המקור שלו כמובן זה פסחים קי"ז בברכות למד א', אז אדם צריך תמיד להיות בשמחה, והשמחה על ידה אדם זוכה לרוח הקודש. כך למדנו בלמד עמוד ב' במסכת שבת על אלישע הנביא, אבו נמי מנגן והיה כנגן המנגן ותהיה עליו רוח השם. כך למדנו בסמך וב במסכת פסחים, הגמרא אומרת אורי אורי דבורה אורי אורי דברי שיר, מלמד שכיוון שהתגעתה ברחה ממנה רוח הקודש, עוררה את עצמה בשיר כדי לזכות חזרה לרוח הקודש. כך למדנו על יונה בן אמיתי בתוספות בדף נון עמוד ב', תוספות ראשון מסכת סוכה, שכותבים שם יונה בן אמיתי מעולה רגלים היה. יונה לא היה אדם בעל מדרגה גדולה, ובכל זאת הוא זכה לספר. הספר שלו הוא בכלל השמונה נביאים. שמונה נביאים יש לנו, כמו שלמדנו בבבא בתרא י"ד עמוד ב', יהושע שופטים, שמואל מלאכי, ישעיה, ירמיה, יחזקאל, תריעשר. ותריעשר זה תריסר ספרים שיגדו אותם ביחד. הושע, יואל, עמוס, עובדיה, יונה, מיכה, נחום, חבקוק, צפניה, חגי, זכריה, מלאכי. ואחד מהתריעשר זה כמובן יונה הנביא. ומשום מה זכה יונה להיות נביא? הרי הוא לא היה בעל מדרגה כל כך גדולה. למה זכה? כיוון שהיה שמח בשמחת בית השואבה. וככה כותבים שם התוספות, בדף נון עמוד בית סוכה למעלה. כותבים התוספות, ומדוע נקרא שמה שמחת בית השואבה? שהיו שואבים משם רוח הקודש. אז למדנו על יונה הנביא, למדנו על אלישע הנביא, למדנו על דבורה הנביאה, שהיא בכלל השבעה הנביאות שהיו לנו, נכון? מגילה דף י"ד, אמר רב כהנא, שבעה נביאות היו לישראל, שרה, מרים, דבורה, אביגיל, אסתר, חנה וחולדה. אלו השבעה נביאות, ו-48 נביאים, רש"י כותב, אני לא אתפרש לי מי אלה 48 נביאים. תספור את כל הנביאים שלנו, לא הגענו למספר 48, אבל היו הרבה נביאים שפשוט לא כתבו אותם, כיוון שזה לא היה נבואה לשעתה. זה הייתה נבואה רק לשעתה, ולא לנבואה לדורות, אז ממילא הם לא נכתבו. רבותיי, למדנו על דבורה, למדנו על אלישע, למדנו על יונה בן אמיתי, וכמובן, עוד דוגמה אחרונה, ובזה נסיים את ההקדמה, זה כמובן יעקב אבינו.
זוהר פרשת וישב, דף קוף פי עמוד ב', זוהר פרשת ויחי, דף רשתת זין עמוד ב' וקוף... קוף חפתת, עמוד ב' למטה. ושם הזוהר כותב שיעקב כל אותם שנים שהיה בצער על בנו, שנפטר, שהלך, שנרצח, הקרנה, קטונת בן חיי, והקירה, ויאמר, קטונת בן חיה רעה, חלטו, טרוף, טורף, יוסף. מיד כתוב, ויקומו כל בניו ובנותיו לנחמו, לא קיבל מהם. אמר להם, כי ירד אל בני אבל שאולה, ולא רצה לשמוע. רק כתוב שם, ויר את העגלות הצו אשר שלח פרעו, רק ראה את העגלות הצו, מיד ותחי רוח יעקב אביהם. איך כתוב כמה פסוקים אחרי, וידבר השם אל יעקב, יעקב, ויאמר הנני במראות הלילה. למה לא דיבר איתו לפני? כיוון שיעקב היה בצער. כל השנים שיוסף הסתלק ממנו, יעקב היה בצער על הבן שלו שעזב אותו, אז רוח הקודש לא שורה בצער. נמצא לפי כל המאמרים האלה, ש... צריך אדם להיות בשמחה תמיד, כל הזמן, אבל עיקר העיקרים זה בחודש אדר. בחודש אדר מרבים את השמחה, בחודש אב ממעטים, וגם אז רק אמר ממעטים, לא מפסיקים לגמרי. כיוון שיש לנו עניין לשמוח גם בחודש אב. יום תשעה באב זה ההוכחה הגלויה והמוצקה שהקדוש ברוך הוא אוהב אותנו. יום תשעה באב, הראיה שהוא שפך זעמו וחמתו על עצים ואבנים ולא עלינו. ועוד יותר ראיה, אמרתי להביא מהגמרא בירושלמי מסכת ברכות דף י"ז עמוד ב', והגמרא כותבת שמה שביום תשעה באב נולד משיח צדקנו. אז למה הוא נולד דווקא ביום הזה? אז ביום הזה דווקא היא נותנת, הגמרא אומרת בדף מגילה בדף י' ג' במה שלפני שהקדוש ברוך הוא מכה, הוא כבר בורא את הרפואה. אז ביום שהוא היכה אותנו והחרים את בית המקדש, אז הוא כמובן ברא, נברא משיח צדקנו, הוא נולד ועלה חי לגן עדן. ככה מובא בגמרא, והוא היה מעשרה צדיקים שנכנסו לגן עדן בחייהם. חנוך בן ירד, אליהו הנביא, משיח בן דוד, אליעזר עבד אברהם, חירא מלך צור, עבד מלך קושי, אבצע בן של רבי יהודה הנשיא, בת פרוס, אח בית אשר ורבי יהושע בן לוי. והם כולם מובאים בסוף ברייתא האחרונה של דרך ארץ זוטה. רבי יהושע בן לוי מופיע בגמרא בכתובות ע"ז עמוד ב'. איך שלא יהיה, יצא מכאן שאדם צריך תמיד לשמוח, רק בחודש אדר מרבים, חודש אב ממעטים, לא מפסיקים. יש לנו עניין לשמוח גם בתשעה באב עצמו, אנחנו לא אומרים תחנון, הוא עתיד להתהפך עלינו למועד, שנאמר קרה עליי מועד לשבור בחוריי. אז אפילו יום תשעה באב אנחנו ממעטים רק את השמחה, אבל לא מפסיקים. ישראל אף פעם לא מפסיקים לשמוח, תמיד אנחנו משדרים אופטימיות. זה ההקדמה. היום אני רציתי לעסוק באיזה סוגיה הלכתית שקשורה ישירות כמובן לחג פורים. האם משתכרים בפורים או לא משתכרים? אני אמרתי פורים, ראשי תיבות פי זה, יש יין נקרא פנטזיה, אז זה פי, וו זה וודקה, מה אחר כך יש? או וויסקי או ון גוך, אחר כך רש, רש זה רד לייבל, ויוד זה יין ממרטיני. יצא שפורים זה כמובן ראשי תיבות של משקאות חריפים. אין שום מצווה לשתות משקאות חריפים, גם לפי השיטה שאומרת שצריך להשתכר, ותכף אני אגע בשיטה הזאת, גם היא כולם כאחד מודים שהמצווה היא להשתכר בדווקא ביין. הגמרא לומדת בסמכי עירובי, נכנס יין יצא סוד, וזה בדווקא יין, כי כל ניסי פורים היו מסביב משתה בית היין. החשברוש עושה משתה, ושתי עושה משתה, אסתר עושה משתה, וקורא לאחשברוש ולאמן, יבוא המלך והאמן היום אל המשתה אשר עשיתי. ואמן שמח במשתה שאסתר מזמינה אותו, אף לא הזמינה אסתר אל המשתה אשר עשת קיים אותי. אז הכל קשור למשתה. במשתאות בימי קדם לא היו שודים רד לייבל, ולא ון גוך, ולא בלו לייבל, ולא כל ה... ולא XO, ולא כל השמות האלה. היו שותים רק יין, בדווקא יין. מחלוקת יש, האם זה צריך להיות יין לבן או יין אדום. יש מי שאומר זה בדווקא יין אדום, כי רצה להשמיד אותנו. להשמיד, לאבד, להרוג את כל היהודים מנער ועד זקן טף ונשים ביום אחד ושלנם לבוז, רצה להרוג אותנו. אז היין נמשל לדם, הדם נמשל ליין, כמו שלמדנו בספר בפרשת ויחי, פרק ממתת פסוק י' א', עושרי לגפן עירו סורקה בניית עונו, כיבס ביין לבושו, ובדם ענבים כסותו. אז הענבים והדם הם נמשלו אחד לשני, אז צריך דווקא יין אדום בפורים. אבל יש מי שאמר, לא, אם זה קשור למשתה בית היין, זה לא קשור, כך כותב הלבוש, סימן תפרש צדיק אי, לא בהכרח במשתה בית היין ששותים יין אדום, שותים כל היינות, אז אפשר גם יין לבן. ככה גם פוסק הטור בסימן תפיין ג' לעניין ארבע כוסות בפסח, שאם היין הלבן משובח יותר אפשר לשתות אותו בדווקא. איך שלא יהיה רבותיי, האם צריך להשתכר או לא צריך להשתכר, פולמוס גדול מאוד, מחלוקת גדולה בין הפוסקים. אחרי שהכנתי את השיעור,
אני רציתי לחלק ולדרג חמישה, אולי יותר נכון שישה חילוקים. שישה חילוקים, אני אוהב תמיד להגדיר דברים, אני אוהב שהדברים מסודרים בראש, אם הם מסודרים בראש, מסודרים על הדף, הם יהיו מסודרים גם בראש. שישה שיטות, האם צריך להשתכר או לא? לכאורה, מה יכול להיות שישה שיטות? זה 1-2-X, או כן או לא. מה יש יותר מזה? אין יותר מדי להתפלמס, ולמרות זאת, לפי כל השיטות שאנחנו נזכיר היום, אני לא חושב שיש יותר שיטות מזה, זה שש שיטות, ואותם אנחנו ננסה לבאר אותם. אז קודם כל הגמרא. המקור של חייב איניש לביסומי בפוריה, דלא ידע בן ארור אמן לברוך מרדכי, זה כמובן בגמרא במגילה, בדף זין עמוד ב', והגמרא זה המאמר של רבה. ואחרי שרבה אומר את המאמר הזה, הוא בא ומביא סיפור. כיוון שכולכם מוכרים עם הסיפור הזה, אז אני לא אעריך, אני רק אספר אותו בקצרה, כדי שהשיעור לא יהיה חסר לאלה שלא לא מכירים אותו. הגמרא מביאה שם המעשה על רבה, שהחליט לעשות סעודה גדולה, והוא החליט, הזמין את חבר שלו, רבי זעירא. דפק לו בדלת, אמר לו, שלום עליך רבי, שלום עליך רבי ומורי, השלונה, קשקשאווי, קדה וזה. אמר לו, טוב, אמר לו, בוא, אתה רוצה לבוא אצלי? אמר לו, כמה אני צריך לשלם על הסעודה? למה? לא יפה, מזמין אותך. אומר, שום דבר, לא לוקחים מיסים מתלמידי חכמים, נכון? למדנו בנדרים סמך ב', למדנו גם בשוט יסקיל עבדי, חלק ד' חושן משפט סימן ז', שלא לוקחים מתלמידי חכמים, אז עד רבה, תבוא, כל המערך, תלמיד חכם בביתו, הגמרא אומרת בדף י' עמוד ב' מסכת ברכות, כאילו קריב קורבן תמיד, שנאמר, הנה איש האלוהים עובר עלינו תמיד. הגמרא לומדת בעין ב' עמוד ב' במסכת יומה, שיש מעלה גדולה לכל מי שמשקה יין, מטיל יין לגרונם של תלמידי חכמים, שסופו שינסך יין על גבי המזבח. אבל איך שלא יהיה, יצא אמר לו, בוא תבוא אליי, בא אצלו. אומרת הגמרא, אחרי שבא אצלו, אכלו ושתו ושמחו, תוך כדי תפס את הסכין, אמר לו, בוא, יש לי מתנת פורים בשבילך, משלוח מנות, בוא עכשיו אני אביא לך משלוח מנות. אמר לו, מה? אמר לו, בוא תתקרב. בא, מתוך השכרות, מתוך עדי האלכוהול, לא חס ושלום שהיה ביניהם איזה מריבה, בא והכניס בו את הסכין והרג אותו וצחק גם, הוא הרג אותו וצחק, האלכוהול שיבש אותו קצת. והנה, הבוקר אור והאלכוהול שולחו אמא וחמוריהם, והנה התעורר. היה לו כאבי ראש כאלה מהיין של אתמול. אין גאובר רציני היה לו שם. אה? הסתכל, ראה כל הבית שלו מלא דם. אמר, ווסיס דוש, בית שלי מלא דם, רחמנן לצלן והזמיר. פתאום הוא פותח את הדלת, רואה חבר שלו, רבי זעירא שחוט לפניו. אומרת הגמרא, אמר איזה מילה והקים אותו, העמיד אותו. למה? כותב הרב סדר הדורות, מכאן שכל תנא או אמורה או אפילו רב שמוזכר אפילו פעם אחת בש"ס היה מחיי מתים. טוב, לשנה הבאה, שנה אחרת, עוד הפעם עשה משתה רבה והזמין את רבי זעירא. אמר לו, אתה רוצה לבוא אצלי גם השנה? איך היה השנה שעברה? היה טוב, אה? בוא תבוא אצלי גם, עשיתי לך פעלולים. אתה רוצה השנה אצלי גם? אמר לו, לא, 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 לא כל יום פורים, מספיק. לא, בכל שעה אתה מתרחש הניסה. אתה רוצה לבוא עוד הפעם, תשחט אותי, ואולי תשכח את הכוונות שצריך לכוון כדי להעמיד אותי, להעמיד אותי על הרגליים אחרי שתשחט אותי עוד הפעם. זה דבר קשה, למדנו בגמרא במסכת... דף למד בית מסכת שבת, הגמרא אומרת שמה שאדם לא יכניס עצמו למקום סכנה, שאם כן יכניס את עצמו, אז יכול להיות שמנקים מזכויותיו אם נעשה לו נס. אז גם פה זה מקום סכנה, ראית את החבר שלך שהוא מיועד לפורענות, מועד לפורענות בהיותו משתכר, מה אתה תלך עוד הפעם? כבר פעם אחת ניצולת, אז לא צריך עוד הפעם. כל הפוצקים התפלפלו על הסוגיה הזאת, אז קודם כל זה קושייה. קודם כל מאמר רבה, חייב איניש לביסומי בפוריה דלא ידע בן ארור אמן לברוך מרדכי, ואחרי זה סיפור. רגע מה? הסיפור הזה, המעשה הזה, זה מעשה לסתור? הרי זה בדיוק סותר את המאמר. המאמר אומר שצריך אדם להשתכר, ואחרי זה הוא מביא לי ראיה שאחד השתכר ורצח את החבר שלו, אז מה? אתה אומר שכולם צריכים להשתכר בשביל שירצחו אחד את השני? המעשה סותר את המאמר. המאמר אומר חייב איניש לביסומי בפוריה, יופי, ואחרי זה מביא לי סיפור עם אחד שרצח את החבר שלו. אז בהכרח שהמעשה לסתור, המעשה סותר את המאמר. ככה הבין הרן. הרן בחידושים שלו על מסכת מגילה זין עמוד ב' וגם בעל המאור וגם המאירי. שלושת רבותינו הראשונים האלה כתבו בהכרח שאין מצווה להשתכר. אין הלכה כמו רבה, והראיה מהסיפור עצמו. הסיפור עצמו מוכיח שהיין גורם הרבה רעה. למדנו כמה פעמים בש"ס. הדף עיני מסכת יומה. הגמרא אומרת, כל הנותן עינו בקוס, הרי הערים של עריות נדמים לו כמישור. אז היין, הרבה יין גורם. היין, איך למדנו בדף זין במסכת סוטה? הרבה יין עושה.
אז היינו בעייתי, דף קי"ג מסכת פסחים, שלושה הקדוש ברוך הוא אוהבם, אחד מהם מי שלא משתקר. אז הקדוש ברוך הוא לא אוהב שמשתקרים, דף עין במסכת סנהדרין, אמר הקדוש ברוך הוא לנוח, נוח, לא היה לך ללמוד מהאדם הראשון שלא גרם לו היללה אלא היין. מחלוקת מה עץ הדעת היה, פעמיים בשס, ברכות מהם, סנהדרין דפיין, ויש מן דאמר שזה היה ענבים, ככה פוסק הזוהר, לשיטת הזוהר, זוהר תרומה דף קוף נון וב, זה היה ענבים. אבל רבנו יוסף חיים כותב בהלכות בן איש חי, פרשה שנייה להקדמה לפרשת בראשית, שנה שנייה, הוא כותב שהכל היה, כמו המן במדבר, למדנו בזוהר בשלח דף סמך ב', שכל טעם היו תואמים, ככה גם עץ הדעת, כל טעם היו תואמים, ונחלקו חכמי השס איזה טעם טעם כיוון אדם הראשון. אבל איך שלא יהיה, יצא מכאן שהיין גורם יללה לאדם. יש לנו זוהר מקסים, זוהר חדש דף כפחת עמוד ב', תרי עניינה לא מתיית וכחדה, שתי עניינים לא מתיישבים ביחד, יינה ופולחנה דשמיה, יין ועבודת השם, זה לא ילך, זה שטרטה דה סטרה. התורה כל הזמן אומרת לך, אל פן ישמר יזהר, אתה מדקדק אפילו הונאת דברים, ציערת את החבר שלך במילה שאמרת לו לא בסדר, זה לאו דאורייתא, בבא מציע דף נ"ט, חושן משפט רש כף חט. אז אסור, הונאת דברים, כל שכן עם הונאת ממון, כל שכן עם בן אדם ביזה את החבר שלו, הוציא עליו שם רע, הלבין פני חברו ברבים, אז כל עוד הוא בהכרה, כל עוד הוא מפוקס, הוא לא יבוא לעשות שום דבר, שום איסור, אבל ברגע שהוא ישתה וישתקר, אפילו רצח הוא יגיע לרצח. אז לכן יש הרבה מהפוסקים שרצו להגיד שלא, יותר מהכל זה הזוהר, זוהר ויירה דף קופתת עמוד ב', ששם כותב הזוהר שתלמיד חכם שישתקר עליו קורא אני, אומר רבי שמעון, אני קורא עליו את הפסוק נזם זהב באף חזיר אישה יפה ושרת העם. ככה כותב שם הזוהר, זה תימה, תכף אנחנו נראה, אבל ככה הוא אומר, התורה היא נמשלה לזהב, חגיגה דף י' ד', ארוחה יקרה מזהב ותמורתה קלפז, אז התורה נמשלה לזהב. אז ואחד שהוא משתקר זה כמו חזיר, הוא עושה על עצמו את הצרכים שלו חוץ מכבודכם והמקום, הוא מתפלש, מתבזה, אז יכול להיות שאולי לא צריך להשתקר. לשיטת המאירי, הרן ובעל המאור, שמה בחידושים של שלושתם, זין עמוד ב' במסכת מגילה, אין שום מצווה להשתקר. יותר מזה, הכל בו סימן ממאי כותב, לא רק שאין מצווה, יש איסור. אני הייתי אומר, לשיטת שלושת הראשונים, אם תדקדקו, המאיר יערן ובעל המאור, הם כתבו אין מצווה להשתקר, והנה הראיה שהוא רצח אותו. אז המעשה הזה, לא כל מה שכתוב בשס זה הלכה, ולא פוסקים הלכה מהשס, כל שכן, אפילו משולחן ערוך לא פוסקים הלכות. כך כותב אמר שסוטה כף ב', שמי שיפסוק הלכות משולחן ערוך, עליו נאמר שהוא בכלל מנבלי עולם. אתה פותח שולחן ערוך, פוסק מהשולחן ערוך? לך קודם לבית יוסף, תראה את מקורות הסוגיה, תראה במה מרן דיבר, באיזה אופנים, באיזה פנים, באיזה צורות הסוגיה מדברת. אחר כך תלך לסיכום של השולחן ערוך. כמה פעמים אתה פותח את השולחן ערוך, נראה לך שהבנת לגמרי את ההלכה. הולך עכשיו לבית יוסף, קורא מאיפה מרן בא ולאן הוא הולך, ואז קורא עוד הפעם את ההלכה, משהו אחר לגמרי. לכן אפילו אם הוא פוסק מהשולחן ערוך נקרא מנבלי עולם, כל שכן מהגמרא שאי אפשר לפסוק. ככה לומדת הגמרא בירושלמי. מסכת פאה, דפוס חדש, דף חף ג' דפוס ישן, וילנה דף י' ג'. שם הגמרא אומרת, אין פוסקים לא מן ההלכה ולא מן ההגדה. מערש סירילאו שם במקום כותב, לא מן ההלכה, הלכות שאומרות השס. אז שס אומר, ואחי הלכתה, זה לא אחי הלכתה. לפעמים זה לא הלכה, אנחנו פוסקים הלכה לפי מה שפסק מרן בשולחן ערוך, לא לפי מה שחכמי השס פסקו לנו. איך שלא יהיה, אני הייתי לומד מהרן, מבעל המאור ומהרעבד, שאין מצווה להשתקר, אבל אם השתקר, לא עשה איסור. בא הכל בו בסימן ממאי הלכות פורים, והוא כותב שעושה איסור. ככה כותב שיבולי הלקט סימן רש א', ככה אוחז הבית חדש, רבנו יואל סירקיש, אור החיים, סימן תף רש צדיק א'. יצא שהבאנו שישה ראשונים, כל הראשונים האלה סוברים שאין מצווה להשתקר כלל ועיקר. זה שיטה ראשונה, נשאר לנו עוד חמש. נכון? תספרו ביחד איתי. שיטה ראשונה. שיטה שנייה זה השיטת קורבן נתנאל. קורבן נתנאל בחידושים שלו על מגילה בדף י, פרק א' סימן י' בקורבן נתנאל, והוא כותב ישתה יין יותר מכפי הרגלו. אנחנו לא שותים יין היום, יש לנו הרבה פפסי וקולה ומקסי ושוואפסי וכל הטוקסי.
כל הרעלים. אבל אז בימי קדם היה או יין או מים, זה היה המשקאות. או יין או מים. אז היו רגילים לשתות יין באמצע שבוע. אנחנו היום לא רגילים לשתות יין באמצע שבוע. כותב הקורבן נתנאל, יותר מכפי הרגלו, זה מה שצריך. כוס אחת, אדם שלא רגיל לשתות יין באמצע שבוע, כוס אחת יצא ידי חובתו. כך כותב אורחות חיים, הלכות חנוכה ופורים, סימן למתחת, וככה כותב הגאות יד אפרים, סימן תפרש צדיקי סעיף ב', והוא כותב שמה לשון יפה, לשון ציורית. הוא כותב ככה, אומר היד אפרים, התפרש לי בחיזיון הלילה, פלא שהוא כותב דבר כזה, התפרש לי בחיזיון הלילה, מהו שאמרו חזל עד אלו ידע בן ארור המן לברוך מורדכי, עד אלו ידע, עד ולא עד בכלל. זאת אומרת שהוא כן ידע, אדם צריך להיות מפוקס, הוא רק שותה קצת כדי להשתחרר, אבל הוא מרוכז. רבותיי, זה שהוא כותב התפרש לי בחזיון הלילה זה כבר חידוש עצום, למה לומד רבנו עובדיה, שאלות ותשובות תורה מן השמיים. היה רבי יעקב אורליניש, אחד מבעלי התוספות. כל פעם שהיה לו קושייה, הוא היה כותב את הקושייה, הולך לישון בתעניתו, באים מלאכים, מגלים לו את התשובה, היה מתעורר, כותב את התשובה בספר שלו. וככה יש ספר שלם, שאלות ותשובות, שוט תורה מן השמיים. חכם עובדיה יביע עומר, חלק א', סימן מ' א', וגם סימן מ' ב' באור החיים, דוחה באורך וברוחב את הספר הזה, תורה מן השמיים, כי הוא אומר, קי מלן בבא, מציאה דף נון ת' עמוד ב', לא בשמיים היא. אז אתה חלמת ככה, אני חלמתי אחרת. אז מה אתה אומר לי? חלומות? דברי חלומות לא מעלים ולא מוסיפים. אז איך יכול להיות שהיד אפרים שמה על תפרש צדיקי, סעיף קטן ב' כותב, התפרש לי בחיזיון הלילה, והוא בא לפסוק לי מהחיזיון הלילה? נו באמת. אבל כיוון שדבריו לא סותרים, הם לא באו לסתור איזה סוגיה, אפשר להתחשב גם בדבריו, בפרט שמצאנו לו חברים. האורחות חיים סימן למתחת, והקורבן נתלן פרק א' אות י', שהם כתבו את אותו רעיון. מה זה עד אלו ידע, עד ולא יותר מזה, עד ולא עד בכלל, דיינו, ישתה וישאר מרוכז. מרוכז הכוונה שהוא יכול לנהוג. הוא יכול לנהוג במכונית אחרי כוס אחד של יין. כוס אחד של יין, אדם לא נהיה שיקור מכוס אחד של יין. הוא מרוכז מאוד. אז זה השיטה השנייה. שיטה שלישית, היא כבר יותר מעניינת, זה שיטה של האגודה. האגודה היה מרבותינו הראשונים בהלכות פורים סימן וב. הוא כותב שמה, שמה שאמרנו עד אלו ידע בין ארור המן לברוך מורדכי, זה שארור המן וברוך מורדכי זה אותה גמטריה. תעשה ארור המן, יוצא 502. ברוך מורדכי, 502. אדם צריך לשתות כל כך הרבה בפורים, עד שיבוא אליו החבר שלו, יגיד לו, תעשה רגע גמטריה של ארור המן. תעשה רגע. אז הוא עושה, א', ארור, א', זה 1. ועוד רש, זה 200, זה 201. ועוד ארור, ו', זה עוד 6. וככה הוא מחשב את הכל. אומר, הנה, 502. 502? יפה מאוד. תגיד לי, מה חישבת עכשיו? תארור, אמן אותה ברוך מורדכי. וואלה, אני לא זוכר. אז בגלל שהוא לא זוכר, סימן שהוא יצא ידי חובה. עד לא ידע בן ארור אמן לו ברוך מורדכי. הוא לא ידע מה הוא חישב הרגע. זה מה שכותב האגודה. עד לא ידע, לא כמו ארוחות חיים. לא כמו הקורבן נתנאל ויד אפרים, שאמרו שהוא ישתה וישאר מרוכז. אלא הוא שותה ומאבד צלילות הדעת. היינו, אמרו רמן, ברוך מורדכי, אותה גמטריה, הוא מחשב לי את אחד הגמטריות, ובסוף החשבון שלו אני שואל אותו, תגיד מה חישבת? את הארור רמן או את הברוך מורדכי, הלו זה אותה גמטריה? והוא אומר, וואלה, אני אגיד לך, אני לא זוכר, יצאת חביבי, יצאת ידי חובה, אין בזה שום בעיה. דומה למה שהוא כתב, כתבו את אותו רעיון התוספות במילים אחרות, תוספות במסכת מגילה, דף זין כמובן, זה הסוגיה שלנו משם, זה מקור הסוגיה, והתוספות כותבים שם, עד אלו ידע בן ארור המן לברוך מורדכי, זה היה בסך הכל פיוט. היה פיוט. היה איזה אחד והיה עומד על הזה, על הסטנדר, איזה חזן עם קול נעים, והיה אומר, אני יודע מה, היה אומר איזה משפט ב... ואמרתם כל לחי, וכולם היו צועקים, ברוך מורדכי, ואחרי זה הוא היה אומר, מי הולך לגיהינם? ארור המן. היה פיוט כזה. כולם עונים, רק ברוך מורדכי וארור המן. זה מה שהם עונים. והפייטן עומד על הסטנדר,
ויש לו כל נעים, ובגנעים זמירות ישראל, כמו שפוסק מרן סימן נ"ג אור החיים, צריך שיהיה לחזן כל נעים, ויעשה להם, הוא אומר שורה, וכולם צועקים, ארור המן, הוא אומר שורה עכשיו בשבח הצדיקים, כולם אומרים, ברוך מרדכי, אבל אם שתה כל כך הרבה שהוא כבר לא יודע, עכשיו צריך לענות ברוך מרדכי, והוא עונה, ארור המן, אז הוא לא ידע מה צריך עכשיו לענות, ארור המן הוא ברוך מרדכי, יצא ידי חובתו. וזה מה שאנחנו חיפשנו. מה זה עד לא ידע בין ארור המן לברוך מרדכי? הוא לא יודע מה להשיב לפייטן. האם צריך להשיב לפייטן עכשיו ארור המן או ברוך מרדכי? הוא שתה כל כך הרבה שהוא קיבל כזה די אלכוהול בראש, ככה נהיה ככה קצת מסתול, שהוא כבר לא יודע מה להשיב. אני צריך להשיב ארור המן או ברוך מרדכי? יצא ידי חובתו. וזה דומה למה שכותב האגודה בסימן וב. האגודה כתב שהוא לא ידע מה הוא חישב, את הארור המן או ברוך מרדכי. זה אותו רעיון, צריך לשתות, לאבד צלילות הדעת, אבל בשום אופן לא להשתקר. לאבד צלילות הדעת. דומה לאגודה ולתוספות, כותב גם הגרא. רבנו אליהו מווילנה, בחידושים שלו כמובן, על הגאות שלו על השולחן ערוך סימן תפרש צדיקי, ורבנו דוד סגל, בתורי זהב, שתיהם כתבו את אותו רעיון, אבל במילים אחרות. הם כתבו שסעודת פורים זה לא מה שעושים היום. היום באים, אוכלים, שותים, עושים ברבקיו על האש, ההוא הולך מדבר בטלפון, ההוא הולך מעשן, ההוא הולך יוצא, ההוא על המנגל, ההוא והכל נהיה בלגן. אין בזה בנייה רוחנית. זה לא עבודת השם. אתה גם מרגיש שאין בזה איזה משהו קונסטרוקטיבי, איזה בנייה. אתה מרגיש שהכל מפוזר. אתה רואה שזה לא עובד. אלא מה? היו יושבים כמו בני אדם סביב לשולחן, מקבלים קוס של יין, מקבלים סטייק על גאוצ'ו, אולי לא על גאוצ'ו, אבל סטייק היום מקבלים. סטייק, טעים, היו אוכלים, אין שמחה אלא בבשר ויין, בשר משמח, בדווקא זה בשר בקר לעופות. דף ח' עמוד א' במסכת חגיגה, ישראל יוצאים ידי חובת שלמי שמחה בבשר בקר, לא בעופות ומנחות. עוף לא משמח, בכל שכן מנחה, סולת, לא משמח. בשר בקר משמח, ככה מוכח להדיה, מהגמרא בדף ח' עמוד א', במסכת חגיגה. ככה מוכח גם בדף עין, במסכת סנהדרין, דף עין ב', הגמרא אומרת, לעולם אינו הופך להיות סורר ומורה אם אכל טרמיטר בשר עוף. רק אם הוא אכל הרבה בשר בקר הוא הופך להיות בן סורר ומורה, אבל אם הוא אכל בשר עוף, עוף לא נקרא שהוא סורר ומורה, כי עוף לא משמח. אולי משמח נשים, אולי הוא משמח ילדים, אבל עד נשים, דווקא בשר בקר, וככה למדנו בדף למד ב' במסכת ברכות, אין הרי נועה מתוך קופה של תבן, אלא מתוך קופה של בשר, זה בשר בקר, זה הפשט. והארי כמובן זה יצר הרע, יומה סמכתת, ובא לרמוז לך שיצר הרע גואש כשיש אוכל, צועק כשיש אוכל. זוהר תרומה דף קוף נון דלת, זוהר ועירה בדף קוף יוד, פעמיים בזוהר, הזוהר כותב שיצר הרע שולט מתוך אכילה, מתוך שתייה, שנאמר ויוכלו וישתו, ויקומו לצחק, אין לצחק אלא עבודה זרה, שפיכו דמים וגילוי עריות, גילוי עריות, בא אליי שעברי לצחק בי, עבודה זרה, כתוב שם יוכלו וישתו, יקומו לצחק, זה עשו את העגל, ומה עוד נשאר, שפיכו דמים, כמתעלה יורך עצים, ויומר עלו מצחק אני, אז מצחק, גילוי עריות, שפיכו דמים, עבודה זרה, ממה זה בא? מאוכל, כי יצר הרע, למתרבי, יצרה בישה גוב, מעוי דברנה, שאלה גוב, מחליה ומשתיה, היצר הרע מתרבה בתוך המעיים של הבן אדם, דווקא אכילה ושתייה, לכן כותב הגרא, וגם אז היו יושבים כמו בני אדם מסביב לשולחן, מקבלים כוס של יין, איזה שטולפית, איזה רוזה חצי יבש, משהו משובח, יין סוף סוף צריך לשמוח, פותחים בקבוק חדש ומקבלים את הסטייק, אוכלים, והיו לומדים תורה. מה היו לומדים? הלכות פסח. הקיים מלן משה תיקן להם לישראל שואלים הלכות חג בחג, הלכות פסח בפסח, הלכות עצרת בעשרת, פעמיים בגמרא במגילה, גם בדף ד' וגם בדף למד ב', אבל למדנו בגמרא בפסחים בדף ח' ש-30 יום קודם הפסח דורשים בהלכות הפסח, 30 יום זה בדיוק במשתה פורים. אז היו נוהגים לשתות במשתה פורים, ללמוד הלכות פסח. היו נוהגים לשתות בפורים, היו שותים והיו נוהגים ללמוד הלכות פסח, כותב הגרא. ולא רק זה,
כל אחד מהמסובים היה נוהג לעמוד ולהגיד חידוש בשבח הצדיקים וחידוש בגנות הרשעים. כל אחד ואחד היה מכין, וורט, היה מכין איזה דבר תורה. בשביל הסעודה היו מחכים לזה כל השנה והיו נהנים מזה. יש כאלה היו עושים חידונים, היו עושים שאלות, היו עושים קושיות, כמו ארבעה קושיות של פסח, לעורר, לשאול, לעניין, לרתק. אותו דבר גם בפורים, בסעודה של פורים. היו יושבים והייתה תועלת רוחנית, הייתה בנייה רוחנית, אדם היה יוצא מהמשתה הזה חכם יותר, בריא יותר. אוי ואבוי, אוכלים ולא אומרים דברי תורה על השולחן. משנה במסכת אבות, בפרק ג' משנה ג', שלושה שאכלו על שולחן אחד ולא אמרו עליו דברי תורה, כאילו אכלו מזבחי מתים. היעווץ כותב שם על החידושים שלו, על המשנה, אומר שמי שלא יגיד, לא יגיד דברי תורה על השולחן, חס ושלום בכלל גדר של רשע. קצת תמוע, למה קצת תמוה דבר כזה שהוא כתב, כי לא יכול להיות שהאבות זה מילתא דחסידות. אז אם הוא לא עסק על, התורה על השולחן, אז נקרא גדר של רשע. הוא אומר, מי שאומר מים אחרונים, קוף פי אי, שולחן ארוך, מים אחרונים חובה, הוא יגיד, אז הוא רק בגדר בינוניים. אבל מי שרשעים זה אלה שלא אומרים בכלל דברי תורה על השולחן. קצת תימה, אולי פעם אחרת נפתח את הלינק הזה. אבל איך שלא יהיה, כותב הגרא וגם התז, כשהם היו עומדים, היו אומרים שבח הצדיקים ובגנות הרשעים. אם התבלבל לו כל הדברי תורה. הוא לא יודע עכשיו, איפה אני מדבר עכשיו על הצדיקים או על הרשעים? הוא עד לא ידע בין ארור המן לברוך מרדכי. אני לא יודע על מה אני מדבר עכשיו, אני מדבר עכשיו על הרשעים או אני מדבר עכשיו על הצדיקים? יצא ידי חובתו. אז יצא שהאגודה סימן ו', תוספות מגילה דף ז', וגם הגרא, וגם התז, בסימן תפרש צדיק א', כולם סוברים אותו רעיון. ישתקר, יאבד צלילות הדעת, אבל לא ישתקר לגמרי, לא שיקור כמו לוט. אז רבותיי, בוא נסכם, עד עכשיו שלוש שיטות. שיטה ראשונה, אסור להשתקר. שיטה שנייה, ישתה יותר מכפי הרגלו, יישאר צלול. צלול. שיטה שלישית, זה כמובן יאבד את צלילות הדעת, אבל לא ישתקר. אין עניין ישתקר. שיטה רביעית, עגלת ופשוט, חלק וברור. עד לא ידע זה, עד לא ידע. חייב ונשלה ביסומי זה, חייב ונשלה ביסומי. צריך לגמרי להשתקר, ככה משמע מסתימת הריף. ריף דף ג' עמוד ב' מדפי הריף מסכת מגילה. ראש בפרק א', עוד ח' במסכת מגילה כמובן. ריטבה על החידושים שלו בדף ז' על מסכת מגילה. טור סימן תפרש צדיק א', שולחן ארוך, תפרש צדיק א', סעיף ב'. כל החמישה הראשונים האלה, והארבעה הראשונים ושולחן ארוך שהוא לא נקרא ראשון, אבל כל הארבעה הפוסקים, החמישה הפוסקים שציינו, הארבעה הראשונים ועוד השולחן ארוך, משמע מסתימת לשונם שצריך להשתקר לגמרי, לגמרי. עד אלו ידע, הם העתיקו את לשון הגמרא כפשוטה. חי אבין יש לי ביסומי, עד אלו ידע בפוריה בן ארור המן לברוך מרדכי, ומשמע צריך להשתקר גם מהפשט של מרן, שולחן ארוך. אני מודה על האמת שככה, מהסתימה של הלשון שלו, הוא לא בא ונתן איזה פירוש, הוא לא בא ונתן איזה אינטרפטציה, ביאור שונה על, על, על הדברים, אלא העתיק את, את הריף, כלשון הגמרא ממש. עד אלו ידע בן ארור המן לברוך מרדכי. רבנו ארי, שער הכוונות, דף קופטט, עמודה ד', שם ראיתי שהרב כתב שיש מצווה וחובה להשתקר. זאת אומרת, זה לא רק למצווה, זה חובה להשתקר בפורים. והוא מסביר שבכל קליפה יש איזה ניצוץ שמחיה אותה, ואם לא היה בניצוץ שמחיה אותה, לא היה לאותה קליפה קיום ועמידה. כל הקומה הרוחנית שהקליפה חיה, כי יונקת חיותה מאיזה ניצוץ שמחיה אותה. ואנחנו בפורים, עבודת השם שלנו בפורים היא לברר את אותו ניצוץ, אבל אנחנו לא יכולים להיכנס להיכלות הקליפה, אלא אם כן אנחנו שיקורים. אז אנחנו משתקרים בפורים הרבה, עד אלו ידע בן ארור המן לברוך מרדכי, יורדים לתוך מורדות ואיכלות הקליפה, תופסים את אותו ניצוץ, ואז עולים למעלה, מתפקחים, והנה ביררנו את אותו ניצוץ קדוש. אז לפי רבנו ארי, זה חובה, צריך להשתקר לגמרי. זה השיטה הרביעית הייתה, נכון? הרביעית. שיטה חמישית היא שיטת הגאות מימוניות, הלכות מגילה, פרק ב' הלכה ב', כותב ההגאות מימוניות שמה, שיש מצווה להשתקר, אבל לא חובה. זה כבר שיטה חמישית. היינו, מי שרוצה להשתקר יש לו מצווה, אם הוא לא השתקר, לא עשה עבירה. כך כותב גם המעריל, שאלות ותשובות מעריל סימן נון וב.
יש מצווה להשתכר, אבל לא חובה. רבותיי, תנו לי בחצי שנייה רק להסביר לכם שכל התרי"ג מצוות אנחנו מחלקים אותם לשלושה כיתות, שלושה חלקים. מצוות חיוביות, מצוות קיומיות ומצוות של רשות. יש מצוות חיוביות, חייב להניח תפילין. חייב להתעטף בציצית, חייב לנענע לולב, חייב לאכול מצה בפסח, חייב לשבת בסוכה, זה מצוות חיוביות. יש מצוות קיומיות, אתה רוצה לעשות משהו? אז אתה צריך לעשות משהו. לדוגמה, אדם רוצה לאכול עכשיו בשר בהמה, רוצה לאכול בשר בהמה של חולין עכשיו, בשר חולין של בהמה, אז יש מצווה לשחוט. אבל אם אני לא רוצה לאכול, אני צמחוני, אני לא רוצה לאכול עכשיו בשר בהמה, אין לי מצווה לשחוט. המצווה היא רק באופן שאני רוצה את הבשר בהמה. אותו דבר ככה מסביר החוות יאיר בסימן סמך זין את המצווה, את המצווה של שילוח הקן, שמרן פוסק ברש צדיק ב' ביורה דעה. כי יקרה כאן ציפור תלפניך, שלח תשלח את האם, את הביצים תיקח לך, זה לא חלק מהמצווה תעשה, אלא זה המתיר, שלחת את האם, עכשיו את הביצים הוא... תיקח לך, מותר לך לקחת את הביצים. זה כמו שאין מצווה לשחוט, אבל כשאני שחטתי את הבהמה, עכשיו מותר לי לאכול אותה? אותו דבר, אין מצווה לשלח את האם. אבל כיוון ששילחתי אותה, אז עכשיו מותר לי, את הביצים תיקח לך. הביצים תיקח לך, זה לא חלק מהמצווה תעשה, אלא זה המתיר. כיוון ששילחתי את האם, אני לקחתי את הביצים. אם אני לא רוצה את הביצים, אני לא צריך לשלח את האם. זה שיטה אחת של הראשונים, אני לא רוצה להיכנס לסוגיה הזאת. זה השיטה השנייה. היה לנו... מצוות חיוביות שחייב אדם לעשות, מצוות קיומיות שרק אם הוא ירצה הוא יצטרך לעשות, ויש מצוות של רשות. אדם שלא התקלח בערב שבת הוא עשה עבירה? אדם שלא התרחץ, לא חפף ראשו, לא גזז ציפורניו, לא ניקה ביתו, הוא עשה עבירה? לא, לא. כותב האור זרוע מביא את זה דרכי משה סימן רש סמך סעיף קטן ב', שאדם לא חייב מעיקר הדין להתקלח, אבל אם הוא יתקלח יקבל מצווה, יקבל שכר. זה מה שנקרא בונוסים. אקסטרה פוינטס, מקבל נקודות בשמיים, אבל הוא לא חייב מעיקר הדין. יש כמה וכמה מצוות כאלה שאנחנו מוצאים בתרי"ג, לא חייב, אני לא חייב, אבל תעשה תקבל מצווה, לא תעשה, אין לך עבירה, לא יידרש מידו. וככה מסביר המהר"ל והגאות מימוניות את עניין השיחרון בפורים. זה מצווה, היא לא חיובית, היא לא קיומית, מן הסתם שהיא לא זה והיא לא זה, כי זה לא מדאורייתא. אבל כמו שמצינו שיש מצוות דאורייתא שהן מצוות רשות, גם כאן זה נקרא שהיא מצוות רשות. אתה רוצה תשתכר תקבל מצווה, לא רוצה, אתה לא תקבל עבירה. רבותיי, זה השיטה החמישית. השיטה השישית היא לא כל כך שיטה, אלא היא מאמר ממוסגר שהוא לשון הרמב״ם, שלא ידעתי לעולמו. אני לא ידעתי לאן לשייך ולקטלג את הרמב״ם. הרמב״ם כותב ככה, הלכות מגילה, פרק ב' הלכת תתוו. אומר הרמב״ם, יוכל, וזה הלשון שלו בדיוק, יוכל, ישתה, ישתכר וירדם בשחרותו. עכשיו, האישתכר הזה, זה כמו מי? כמו הקורבן נתנאל, יותר מכפי לימודו? כמו מי? כמו האגודה, שאמר יאבד את הצלילות, אבל לא ישתכר? או האישתכר זה משמע כמו האישתכר? כי פשוטו, האישתכר זה משמע ישתכר לגמרי, כמו הריטב"א, כמו השולחן ערוך, כמו הטור, כמו הריף, כמו הראש, כמו השער הכוונות, ישתכר לגמרי. לא ידעתי, אבל הוא אומר, יאכל, ישתה, ישתכר, ירדם בשחרותו, כותב המגיד משנה, שמה, שאתה בא לבן אדם ושואל אותו, אדם יושן, ארור, אמר לברוך מרדכי, מקסימום הוא יכול לענות לך, מקסימום, לא יותר מזה, ממילא אחד כזה, יצא ידי חובתו, אז זו השיטה השישית, שיטת הרמב״ם. הלכה למעשה, אנחנו משתכרים או לא משתכרים, מרן לפי פשט לשון מרן, תף רש צדיק אי, סעיף קטן ב' מפשט הלשון שצריך להשתכר, זה הפשט, חיי אדם, כלל קוף נון אי, סעיף למד, כותב החיי אדם, שאם הוא יודע על עצמו שהוא ישתכר, ואחר כך יעשה בעיות, היינו, יהיה כמו אריה, כמו אריה, שואג, שובר, הורס, איך אמר איזה אחד? אני אוכל כמו רבנו הארי. מה הארי דורס ואוכל? אף אני דורס ואוכל. אז אם הוא יודע על עצמו שהוא דורס ואוכל, יאבד זמן קריאת שמה, יאבד תפילה, יאבד ברכת המזון, באופן שהוא ישתכר בתוך סעודה,
אם אדם רואה שהוא עומד להשתכר, אז יעשה מהר ברכת המזון, ואחרי זה ימשיך לאכול בלי ברכת המזון, כדי שלא יפסיד לפחות את ברכת המזון דאורייתא, אם הוא יודע על עצמו שהוא ישתכר אחר כך. ורבותיי, שנה אחת מלא, הפסדת ברכת המזון, הפסדת את הקריאת שמה של ערבית, הפסדת את הערבית, הפסדת את המנחה, מלא. אבל שנה הבאה, אותו טריק, ועוד פעם אתה מפסיד. איך שאמר אותו אחד, אמר לרב, הרב, לא עשיתי עירוב תבשילין. אמר לו, אתה יכול לסמוך על שלי, חודש הבא. חג הבא, בא אליו, אמר לו, לא עשיתי עירוב שלי, אמר לה, פושע אנט, אתה פושע. אותו דבר גם פה, מלא פעם אחת קורה, אני מבין, אנוס רחמנא פטרי, דף כף חטא במסכת מבא קמא, ולנערה לא תעשה דבר, אני מבין, אבל כל שנה אותו זלזול, אז מילתא דפשיטא כותב חיי אדם, לא ישתכר, הרמה מעתיק לשון הרמב״ם, יוכל אשתי ישתכר, ירדם בשחרותו. אז יצא דווקא די מעלה חיוך, אשכנזים הלכו לישון, והספרדים ישתו וישתכרו. ככה יצא. אני אמרתי על דרך הלצה, אולי זה הטעם למה הספרדים עושים 30 יום סליחות באלול, כי עשו כל כך הרבה שטויות כשהשתכרו, אז כנראה הם צריכים הרבה לבקש סליחה, חטאנו לפניך. אבל איך שלא יהיה, לשיטת הרמה בשולחן ערוך צריך להירדם, כמו הרמב״ם, ולשיטת המרן צריך להשתכר משמע לגמרי. מה הדין לגבי נשים? האם נשים משתכרות או לא משתכרות? ברוך אתה, אדוני, אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. האם אישה משתכרת או לא? לכאורה במבט ראשון הייתי אומר כן, פשוט שכן, הרי גם היא הייתה באותו נס, גם היא חייבת, נכון? למדנו דף ג' במסכת ערכין, דף ד' במסכת מגילה, אישה חייבת במקרא מגילה, וגם הם היו באותו הנס. אז אם גם היא חייבת במשלוח מנות, פורים, אמרתי ראשי תיבות, פורים, פי זה פרסום הנס, וו זו כמובן ושתי, הכוכבת הראשית, וו זו ושתי, מה אחרי זה יש לנו? רש זה רעשן, י' זה יין, ומם זה משלוח מנות, או מתנות לאביונים, לא משנה. אבל אם היא חייבת בכל המצוות של פורים, אף על פי שזה מצוות עשה שהזמן גרמה, ולמדנו בדף חפתת במסכת קידושין במשנה, ולמדנו את זה בגמרא במסכת קידושין, שכל מצוות עשה שהזמן גרמה נשים פטורות, אבל הן חייבות, ואמרה אישה אמן אמן, נכון? למדנו במסכת סוטה דף י' ח', אמן ראשי תיבות א' אגדה של פסח, מם זה מקרא מגילה, ונון זה נרות חנוכה. אז למרות שזה מצוות עשה שהזמן גרמה, אישה חייבת. אז גם כאן הייתי אומר, אם היא חייבת במשתה, והיא חייבת במשתה, אז אולי הייתי חייבת גם בלהשתכר. מילתא דפשיטא שאישה לא משתכרת. הלא אצל האיש כל העניין הזה עומד על קרעי התרנגולת. אצל האיש עצמו עוד הבאתי לכם 5-6 שיטות אם משתכר או לא משתכר. אז מאיך חיתיתי להביא לחייב את הנשים בדבר הזה? אז מלא אצל הגברים רוצה לומר כמו מן דאמר הוא סובר, הוא אוחז קימלה, כמו מן דאמר להשתכר ממש טוב. אבל אצל נשים מילתא דפשיטא שהדבר מכוער מאוד ולא יפה, ולמדנו בדף סמך אי במסכת כתובות. כוס אחד יפה לאישה, אישה מדרכה לחוצה, צבנית, קצרת רוח, כוס אחד מרגיע אותה, כוס אחד יפה לאישה, שתיים, ניבול, כבר מתנהגת לא יפה, מתחילה לצחקק, קצת ככה, גדרי הצניעות נשברים, לא יפה, שתיים, ניבול, שלוש, טובעת בפה, זה כבר ממש מסליד, זה כבר ממש מכוער לראות אישה ככה. הגמרא אומרת, למה נשמחה פרשת נזיר לפרשת סוטה? לומר לך, רואה סוטה בקלקולה, יזיר את עצמו מן היין. אותו דבר אמרו, למה נשמחה פרשת נוח לפרשת לך לך? לומר שאם לא נוח, אז לך לך. אבל איך שלא יהיה, יצא שלוש טובעת בפה, ארבע, אפילו חמור טובעת בשוק. אם זה ארבע, כל פעם אתה עם הטלפון שלך. ארבע, אפילו חמור טובעת בשוק. רבותיי, לפי זה קושייה קשה. לפי זה קושייה. הגמרא לומדת בפסחים בדף קוף ח', אישה חייבת בארבע כוסות של פסח או לא? אישה חייבת בארבע כוסות? אז אם היא חייבת בארבע כוסות, אמרנו ארבע, אפילו חמור טובעת בשוק. אז איך היא תהיה חייבת? זה לא משנה, אבל היא שותה לא ביחד. אם זה יין פטישים, יין מאוד מאוד חריף, מאוד חזק, מאוד עז, אז ממילא זה יעשה לא טוב. הגמרא לומדת על רבי יונה, במסכת שקלים בירושלמי בדף ח', אמר רבי יונה, שותה אני ארבע כוסות בפסח ומחזיק את הראש עד עצרת. ללמדך כמה מצוות היו חביבות עליהם, שהיו מוסרים נפשם על המצוות.
ללמדך שהיו מוסרים את עצמם על המצוות. אז אם זה כך, יצא יפה. כוס אחד יפה לאישה, שתיים ניבול, שלוש טובעת בפה, ארבע אפילו חמור טובעת בשוק, אבל איך תקנו לה אישה חייבת בארבע כוסות? מילתא דפשיטא בדף קופחת במסכת פסחים, כנגד ארבעה לשונות של גאולה, הצלתי, הבאתי, לקחתי, גאלתי, אז יש ארבעה לשונות של גאולה, אז היא גם כן חייבת, גם היא ניצלה במצרים, גם נשים ניצלו ממצרים, לא רק גברים. אז למה אישה תהיה חייבת? הרי זה אפילו חמור טובעת בשוק עם אישותה ארבע, אז הבן יהוידע תירץ לפי הגמרא בשבת סמך ג', הגמרא אומרת שמה, שומר מצווה לא ידע דבר רע, כיוונת יעקב, שומר מצווה לא ידע דבר רע, אז כיוון שהיא עושה מצווה, אז ממילא לא יקרה לה שום דבר, אז היא יכולה לשתות ארבע כוסות בחג הפסח. לכאורה לפי זה, את הקושייה הזאת גופה תקשה אותה על פורים. בפורים גם מצווה, אז היא תשתה והיא תשתקר והיא תכוון למצווה. זה לא מצווה בפורים. בפסח חזל תקנו, זה תקנת חזל, חזל אסטאבליש, זה תקנה מוצקה שחזל תקנו אותה. זה חובה מעיקר הדין לאישה לשתות ארבע כוסות. אם לא הסבו, צריכים עוד פעם לחזור לשתות את הארבע כוסות האלה בהסבה, כמו שפוסק מרן, דרך חירות, דרך שמחה, זה בדווקא בהסבה. אז ארבע כוסות בפסח זה חובה גמורה מדרבנן. אבל בפורים אין מצווה להשתקר. הרי הרגע הבאנו לכם עיקולי ופשורי בהלכה הזאת שיש מי שאומר שכוס אחת הוא כבר יוצא. אז הוא לא צריך כל כך להגזים ולהגיד שזה מצווה. זה לא מצווה. יש כאלה אפילו כותבים, כמו שהזכרתי את המאירי, שהוא כותב שאין מצווה להשתקר. והכל בו סימן ממאי כותב שזה איסור להשתקר. זה לא תקנת חזל. בפסח זה תקנת חזל. לכן בפסח אפשר לסמוך על זה, שומר מצווה לא ידע דבר רע. היא עושה מצווה. שומר מצווה. לא ידע דבר, מצווה מדרבנן לשתות, אז היא שומר אותה. אבל בפורים אין מצווה להשתקר, אין מצווה לשתות, ממילא בפורים אין שום עניין שהיא תשתה והיא תשתקר. אני רציתי לתרץ את זה אחרת. אני רציתי להגיד, יש בפסח משהו שאין בפורים. בפסח למדנו פעמיים בשס, בדף קופטט במסכת פסחים, וגם בדף י' א' עמוד א' במסכת ראש השנה. הגמרא לומדת שם, הליל שימורים הוא לאדוני, הלילה הזה שימורים לכל בני ישראל לדורותם. אומרת הגמרא, למה פסוק פעמיים כופל מילת שימורים? ליל שימורים הוא להשם, הלילה הזה שימורים לכל בני ישראל לדורותם. אלא בא ללמד אותך, שימורים אחד היה במצרים. עברתי בארץ מצרים, אני ולא מלאך, אני ולא שרף, אני ולא שליח, אני אדוני, אני הוא ולא אחר. אני בא, אני שומר עליכם. אתם לא תצאו איש מפתח בתועד בוקר, תפתחו את הגמרא בבא קמא בדף סמך. אז הקדוש ברוך הוא שמר על עם ישראל שמה במצרים. אז השימורים הראשון הולך על ליל מצרים. אבל איך מסיים הפסוק? שימורים לכל בני ישראל לדורותם. לילה הבא הוא משומר ששת ימי בראשית. כל יום בלילה יש מתעוררים החיצונים, מתעוררים המקטרגים, מתעוררים הסטרא אחרא מתעוררת. לכן לפני ערבית אנחנו אומרים, והוא רחום יכפר עוון ולא ישחית, תרבה לשיבה פה, לא יראה כל חמתו, שהמלך יעננו ביום קורנו, נכון? כך כותב הזוהר. בהקדמת הזוהר, בדף י' א', והוא רחום יכפר עוון, זה מלאך עוון, ולא ישחית, זה מלאך משחית, וירבה לשיבה פה, זה אף, לא יעיר כל חמתו, זה חימה. אז ארבעה מלאכי חבלה האלה מתעוררים כל ערבית, אז אנחנו מפחד לילה, מדבר באופל יעלך, אנחנו מפחדים, אז אנחנו אומרים את הפסוק הזה כדי לבטל אותם. חוץ מפעמיים, פעמיים בשנה. פעם אחת בשנה למעשה. מתי? רק בפסח. רק בפסח. אז בפסח לכאורה לא צריך להגיד את הפסוק הזה, כיוון לכאורה לא צריך להגיד את הפסוק הזה. ברוך הבא, כבוד הרב. בפסח לכאורה לא צריך להגיד את הפסוק הזה, כיוון שסוף סוף לילה משומר מששת ימי פרשית. כדאי לפתוח סימן תף פי זין באור החיים. רבותיי, לפי זה יצא ובזה סיימנו, לפי זה יצא שבפסח, בפסח אין מזיקים. והגמרא לומדת בגיטין סמך זין עמוד ב', יש שדה שקוראים לה קורדייקוס, והיא נכנסת בבן אדם בשעה ששותה יין רב מגיטו. אז אם זה כך, אני אמרתי לתרץ. איך בפסח למדנו שאישה חייבת לשתות ארבע כוסות בפסח, נכון? פסחים דף קופטט,
הגמרא לומדת שמה, אישה חייבת בארבע כוסות של פסח, דף קופחת, אישה חייבת בארבע כוסות של פסח, כנגד ארבע לשונות של גאול, של לשונות של גאולה, הצלתי, הבאתי, לקחתי, גאלתי, היא חייבת, בפורים אין תקנה להשתכר, אז בפסח שומר מצווה לא ידע דברה, ומותר לה לשתות ארבע כוסות, אבל בפורים, כיוון שזה לא תקנה של חזל להשתכר, אין תקנה, אין מצווה, ממילא, לא, אין כאן את הגדר של שומר מצווה לא ידע דבר רע, בפורים יש. זה התירוץ של הבן איש חי, והתירוץ שבפסח יש שמירה. התירוץ שלי היה שכיוון שבפסח יש לילה המשומר מהמזיקים, אין מזיקים, כמו שלמדנו בראש השנה י' א', בפסחים קופתת, הגמרא אומרת שהלילה הזה משומר, והגמרא למדה בגיטין סמך זין שיש שדה שנקראת קורדייקוץ, שהיא זאת שגורמת לבן אדם להשתגע אם הוא שותה הרבה יין מגיטו, אז אולי זה יכול להיות בפורים שהשדה הזאת תיכנס בבן אדם ותגרום לו הרבה שיגעון, או תיכנס באישה ותגרום לה שיגעון. אבל בפסח אם היא תשתה ארבע כוסות, או היא תשתה 40 כוסות, זה לילה משומר מהמזיקים, אין את המזיקה הזאת. אז ממילא חזל תקנו שהיא כן יכולה לשתות בפסח. עד כאן רבותיי, אז מה שהיה לנו סיכום של השיעור הזה, הבאנו הקדמה במעלת השמחה והגדולה של החודש הזה, ואחר כך הבאנו שישה שיטות, האם יש מצווה שש שיטות, האם יש מצווה להשתכר או אין מצווה להשתכר. השיטה הראשונה הייתה שאין מצווה, שיטה שנייה תשתה קצת יותר מכפי הרגלו, שיטה שלישית יאבד צלילות הדעת ולא ישתכר, שיטה רביעית תשתה וישתכר, שיטה חמישית זה רשות ולא חובה, ושיטה שישית זה שיטת הרמב״ם, ירדם בשכרותו, ובסוף חתמנו עם איזה פלפלת האם אישה חייבת או לא חייבת להשתכר בחג פורים, והגענו למסקנה בשום אופן אישה לא משתכרת בפורים ואין מה להקשות מפסח. יראו עדנו וישמח ליבנו בעגלה ובזמן קריב ונאמר אמן. יישר כוח וחזק וברוך.